בוקר טוב, 10:10, בית המדרש הקהילתי כפר סבא. שלום לכולם, הערב נבדוק חמץ. מחר בבוקר נבער את החמץ. ובזה מגיע מסע ארוך בהרבה בתים לקיצו. מסע חיפוש של כל הדברים שהחמצנו. שכל הדברים שפספסנו במהלך השנה, אני יודע שהרבה רבנים אוהבים להגיד שצריך את הניקיונות האלה לעשות בלי לחץ, זה נכון, וצריך לזכור שאבק זה לא חמץ, והילדים הם לא קורבן פסח, ויש כל מיני אמרות שפר כאלה חמודות, אבל אני חושב שיש משהו קסום, במסע הניקיון הזה לפסח, יש משהו חשוב מאוד. אני חושב שלא סתם הונחל בבתי ישראל במשך שנים ארוכות, שהתקופה הזאת היא תקופת ניקיון, היא תקופה כזאת שבה אנשים באמת עסוקים לא רק בלחפש פירורי חמץ, שהרי באמת גם פירורים, כמו שאומרת הגמרא, לא חשיב והם בטלים, אדם לא באמת רוצה בהם, הוא לא צריך אפילו לבטל אותם כדי שהם יתבטלו מעליהם. אבל חיפוש החמץ הפך להיות תירוץ, ובאמת איזושהי רוויזיה בבית, איזשהו שינוי. ובמהלך הניקיונות הללו, משהו מתחדש בנו. אנחנו מנקים ומתחדשים, אנחנו מגלים לפעמים תוך כדי כל מיני דברים נפלאים, שאיבדנו אותם, שלא ידענו על קיומם, שהחמצנו אותם, כל הדברים שקשורים בזיכרונות, תמונות ישנות, מכתבים ישנים, מכתבי תודה, מכתבי פיטורים, כל מיני דברים ששמנו במגירה, וזה ברח מתודעתנו, וזה לא היה חלק מעולמנו, ופתאום במהלך החיפוש הזה, זה שם ומתעורר, והרגע הזה שאתה צריך להכריע, מה ממשיך איתי הלאה, ומה הולך לפח ההשפעה. הוא רגע מאוד מאוד חשוב בעיניי, כחלק גם מיציאה לחירות כזאת. זה משהו שאני ממשיך איתו, זוכרים, דיברנו בעבר על כך, שבליל הסדר יש באופן מאוד מאוד מוזר, פתיחה של אלבומי תמונות לא נעימות, בהיסטוריה היהודית. מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. אנחנו מספרים על תרח, אבי אברהם ואבי נחור שעבדו אלוהים אחרים, בעצם גם אברהם אבינו, על פי רוב המדרשים, עד גיל 48 היה תקוע בתוך כל העולם הזה של עבודה זרה יותר מרבי עקיבא, ואנחנו מזכירים את זה לילדים ואומרים הנה האבות שלנו, למה? כדי לומר להם שליל הסדר זה לא רק המשכיות של העבר, אלא זה גם היכולת לבחור לשנות עבודה, להתחדש, לצאת מהעבר שאתה לא רוצה להמשיך אותו. וזה קורה לנו במהלך הניקיונות לפסח שוב ושוב ושוב. לפעמים דברים פשוטים, החולצה הזאת. לפעמים דברים טעונים, החולצה הזאת שהייתה שייכת לאבא, זכרו לברכה. לפעמים דברים שקשורים בזוגיות, בעבר, בקשר עם הילדים, זיכרונות של הילדים כשהיו קטנים, כל מיני דברים. מה אני בוחר שימשיך איתי הלאה? חייב שיהיה פה, גם אם אני לא אשתמש בו יום יום, אבל הוא יהיה במגירת הזיכרונות הזו. ומה יהיה הזמן להשתחרר ממנו ולהתנקות ממנו? מה כבר לא רלוונטי לחיי ולא נכון שחיי יהיו שבועים בו? מה צריך לתפוס מקום בביתי, בנפשי? מה לא צריך לתפוס מקום בביתי ובנפשי. והערב נגיע לבדיקת החמץ. עכשיו, אני יודע, גם זה הרבה פוסקים אומרים ובצדק, שעל אף המנהג ששורשיו בגמרא, נרשם נשמת אדם, חופש כל חדרי בטן, נחפש את ירושלים בנרות, על אף המנהג הזה לחפש עם נר, יש מקומות שצריך להסתכל עם פנס, כי זה עלול לגרום שריפה, או שאתה לא תבדוק טוב וכו'. ואם זאת צריך לזכור שהנר, יסודותיו באמת בערי קודש, באמת בפסוקים שהזכרתי קודם. זאת אומרת, כשאתה בודק עם נר, יש משהו, תראו,
הערב כשאבדוק פה חמץ בבית בעזרת השם, נעשתה פה כבר עבודה כל כך יסודית, הסיכוי שימצא חמץ, חוץ מלמעט הפיסות הפחות מכזית שיחביאו פה, הסיכוי הוא מאוד מאוד קלוש, עד כמעט בלתי אפשרי. ועדיין יש משהו כל כך יפה, מהותי, בזה שאתה אומר אני עכשיו יוצא לחיפוש, נר השם נשמת אדם, חופס כל חדרי בטן, אני מחפש בחדרים, אבל אני מחפש בליבי. אני מחפש חמץ, אבל החמץ הזה בחזל כידוע, הוא סמל הגאווה, השיעור שבעיסה, יצר הרע, ההתנפחות הלא מודעת הזאת, ולפעמים המודעת, הצורך שלנו להיראות, הצורך שלנו, התלות שלנו במחיאות הכפיים, ובאהבת הזולת, ובכל הדברים האלה שלפעמים, משאירים אותנו משועבדים, ועכשיו אנחנו בדרך לחפש כלפי חוץ את החמץ, כלפי פנים את נשמתנו, כלפי הצד הלאומי את ירושלים שלנו. אנחנו רוצים לאיזשהו מסע שבנגלה הוא בחדרי הבית, אבל בפנימיות הוא בחדרי הלב, בקירות הלב. וזאת הזדמנות לגלות, לפעמים דרך דברים אגב שנמצאים בבית, אבל לגלות לפעמים מה המקומות שבאמת החמצתי במהלך השנה האחרונה, מה המקומות שהחמיצו אותי, שאני נעשיתי תפוח יתר על המידה, שאני נעשיתי מוגזם, מוגזם כלפי חוץ וממילא מאבד את הפנים, מה המקומות הללו? והאם, זאת שאלה מאוד קשה, האם אני מוכן לבטל בביטול גמור בליבי, את המקומות שהם מקומות החמץ שלי, המקומות האלה שמהם אני מקבל גאווה וכוח והערכה וכו', האם אני באמת מוכן לוותר עליהם, לבטל אותם, האם אני מוכן לבנות אפיק חדש, שאלה לא פשוטה, האם אני מוכן לבאר אותם באופן שאי אפשר להחזיר אותם חזרה הלאה, האם כשאני נפרד מהם לזמן מה, כי אני מוכר אותם לגוי, זו מחירה מוחלטת אמיתית, או שזה רק בקריצת עין, מה אני עושה שם? והשאלות הללו על החמץ הגשמי שלנו, הן בדיוק שאלות על כל החמץ הפנימי, הגאוותני, על כל המימדים הללו, הכל מחובר גם יחד. פעם למדנו שאחד הדברים שמאפיינים מצות, הרי גם מצות זה מפגש של מים וכמח, לכאורה המפגש של מים וכמח זה דבר שעלול ליצור החמצה, אלא מה אנחנו עושים? לשים את זה כל הזמן. כשאתה לש את זה כל הזמן, זה לא מחמיץ ולא תופח. האם אני מוכן ללוש את עצמי כל הזמן? האם אני מוכן להיות בעבודה מתמדת? או שאני כבר נח על זרי הדפנה והולך ומשמין ותופח? זרי הדפנה זה לשחזר את מה שממילא אני יודע מפעם, זה רע דפנה, זה לא להתקדם כי כבר יש לי תואר, ויש לי את הדברים שהשגתי אותם וכבשתי אותם. והלישה המתמדת זו ענווה שמוכנה ללמוד, להתחדש, לנוע, להתקדם, לא בשביל, לא כדי להשיג, לא כדי להיראות, אלא מצד עצמה שמשהו נקי. במילים זה קל, זאת עבודת נפש מאוד מאוד קשה, מאוד גדולה, ובשבילה צריך עוד משהו שהוא לכאורה ההפך הגמור מכל מה שאמרתי עד עכשיו. אגב, אני יודע שלא חידשתי דבר, אני מרגיש שאני צריך לעצמי לומר את הדברים האלה, גם אם לא מחדשים שום דבר, לקראת הערב, לקראת פסח, אז אני אומר עוד דבר, שבחסידות יש מנהג. אנחנו יודעים שבכלל נהגו ישראל שבשריפת החמץ גם שורפים את ארבעת המינים ששמרנו מסוכות, כדי לחבר את המצוות, לחבר את החגים הללו. ויש מנהג בחסידות שאת הנר הזה, שאיתו חיפשת את החמץ, אתה שורף מחר בשריפת החמץ, בביאור חמץ. זה מאוד יפה. גם את הדבר שאיתו חיפשת מה החמצת, וחיפשת את נקודות הגאווה שלך, ואיסרת את עצמך, ובאת עם עצמך חשבון, ובדקת וחקרת, וחפש את ירושלים, ונרשם, וחופש כל חדרי בטן, גם את זה צריך לסוף. כדי לא להישאר מיוסר, כדי לצאת לחירות מתוך מקום שמח,
שמח וטוב לב, חג שמח לכולם.